ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית טריקים ושוט. לפני שנתחיל עם הנושאים הרגילים והציוצים הרגילים, עם דוקטור לימור סממן דרש, ערב טוב לך. אני רוצה לדבר כמה מילים על ראש חודש ניסן, שהתחיל מוצאי שבת והוא אוטוטו מסתיים. ראש חודש ניסן הוא החודש של הגאולה. ניסן הוא חודש הגאולה. בראש חודש ניסן, לפי המסורות והידע שלנו, נכנח המשכן, וקורו בו הרבה דברים טובים לעם ישראל. ולכן דווקא בראש חודש הזה אני רוצה להתחיל בסדרת ציוצים ולפתוח דיון שקשור דווקא לנושאים שנקרא להם שבמסורת, שבדת, נושאים שקשורים במתח בין מיסטיקה לרציונליות. היה דיון מאוד מעניין לטעמי בין אבישי בן חיים לביני לבין דוקטור רן ברץ. בואו נראה אותו ואני אקריא אותו ונסה לקיים דיון יחד עם גם לימור. אבישי בן חיים כתב, נמשך תהליך ניצחון המיסטיקה לרציונליות, בכנס תנועת הרנסנס ספרדי שס, קירב סרטון של מרן הרב שלום כהן, אני לא מצליח לקרוא לראות את זה, שמרניות שלו בנויה להיותו ראש ישיבה, שזה הוקרה אינטלקטואלית, כשהסרטון מעצב דמותו דווקא כמחולל ניסים ומברך ברכות. כלומר, אבישי בן חיים אומר שהמיסטיקה היא מנצחת לפחות בתנועת שס, היא מתגברת והולכת. את יודעת מה זה מיסטיקה? אכן. אוקיי. מיסטיקה, יש לזה הרבה הגדרות, זו מילה שהיא לא כל כך ברור ומובן מהי. אני אקרא למיסטיקה הרצון של המאמין, של האדם, לחיות במחיצתו של אלוקים, בצורות כאלו ואחרות שהן לאו דווקא קיום המצוות הרגיל. זה מה שאבישי בן חיים כתב. בואו נראה מה אני עניתי לו. אני כתבתי לו מעולה שאתה שם את האצבע על המאבק המרתק בין המיסטיקה, שהוא נמיכה, ומדינת ישראל שהפנתה לה את הגב, עד כדי בוז לבין הרציונליות. כלומר, ניסיתי להגיד, אני אומר את זה לך, יותר נוח לי לדבר אליך מאשר למצלמה, שמדינת ישראל המשיכה בעיני את תנועת ההשכלה באירופה. נכון. כלומר, תנועת ההשכלה הפנתה את גבה למאפיינים. ציונות, אחי. הציונות, ומדינת ישראל קצת נבלה מהיהדות, ונבנה מהמאפיינים הבוטים, שנקרא להם, של היהדות. הקבלה, מיסטיקה, מזוזות, הנחת תפילין בחוץ, עלייה לקברים וכו' וכו'. וזה יותר מודחק החוצה. זה נראה לכם לא קשור לבחירות שעוד מעט יהיו, אבל בעיניי, מהרבה בחינות, זה בדיוק לב הסיפור. ריקלין, זה הרבה יותר מזה. אבל, כן. תראה, אתה לקחת את זה לכיוון, נקרא לזה, של הדתיות האשכנזית. תיקח את זה לסיפור של... אני רמזתי שיש פה מתח בין הדתיות האשכנזית למזרחית. אבל זה יותר מזה. נכון. כל הקטגוריה של מסורתיים היא המצאה של מדינת ישראל והחברה הישראלית. כשאותם יהודים הגיעו לארץ, הם היו יהודים. שאלו אותם, רגע, אתה חרדי או חילוני? אומרים, מה זאת אומרת? בעיראק הייתי יהודי. לא הייתי חרדי או חרדי. המציאו את זה, זה היה קטגוריה של השקעה מרכזית לסטטיסטיקה שהמציאה להם... המציאה כדי להחביא, בעיניי זה חלק מהפנת אגב ליהדות. מה זה מסורתי? זה כאילו אתה תכף תהפוך להיות מודרני, אתה קצת שייך לעבר ואתה... אבל אוטוטו נתקן אותך. רגע, אבל בואי, אני רוצה להמשיך לסרט את הציוצים. בואי נראה מה אבישי בן חיים עונה לי כפרה עליך. המיסטיקה היא נכס תרבותי ענק ומליף של העם שלנו, והיא נשקם של החלשים, לכן האליטה רוצה לדכא אותה. זה מה שהוא ענה, בואו נמשיך הלאה. ואז רן ברץ עונה ככה, מיסטיקה היא נשק לחלשים, כמו שחרב עם פלסטלין היא נשק. עכשיו, אני מאוד שמחתי על התגובה הזאת של רן ברץ. ואני אומר פה, תסלחו לי שאני אומר, הוא גם דוקטור, הוא אשכנזי, ורן ברץ, אם אני הבנתי נכון, שאני מאוד מעריך אותו ומחבב אותו, מאוד. אבל כשרן ברץ שומע מיסטיקה, לימור, הוא ניבל. מנשק מאות ומז... הוא ניבל, זה לא בסדר, כי זה לא רציונלי. והוא מסוג האנשים, שוב, שאני מאוד מעריך, גם למדתי אצלו בקרן תקווה, שהמיסטיקה מאיימת עליו, ואני שואל אותך, את באה מעדות המזרח. אני חצי-חצי במקרה. למה המיסטיקה כל כך מאיימת על אנשים שבאו ממקומות אחרים, בעיקר מאירופה נקרא לזה, בהכללה? אחד, אני לא אדבר לגבי רן ברץ, אני מאוד מאוד מעריכה אותו, ואני בטוחה שיש לו תוכן שלם להסביר מאחורי ציוץ כזה קצר, אבל אני כן אומר משהו אחר. אני חושבת שכל ההנגדה הזאת בין מיסטיקה ורציונליות, היא לא שאלה של למה, היא שאלה שבעצם החליטו שקבוצה אחת מסוגלת לתקשר רק דרך אותה חשיבה מיסטית, והקבוצה האחרת יש לה בעלות על הרציונליות. בעוד שגם החלטה רציונלית, שאתה ממשיך לתמוך בפרקטיקות של מיסטיקה, זה יכול להיות החלטה לגמרי רציונליות. זה לא הופך אותך לאדם לא חושב. אני מסכים איתך, אבל אני רוצה לתת לך אני איזה רקע היסטורי, כמו שאת עשית מקודם על המיסטיקה. יכול להיות שכל כך גידשנו את הרציונליות כיהדות אירופה, כל כך רצתה להיות כמו הגויים באירופה,
ולנסות להידמות להם. ולכן, כשאתה בא בצורה רציונלית, גם אם אתה עושה לימוד, הלימוד הוא הגיוני, הלימוד הוא רציונלי. נכון. אבל אם אתה פתאום זורק לאלוקים, או בא עם, עם פאות, אנשים אומרים, מה זה הדבר הזה? משיגנה. וזה חלק בעיניי גם מקבוצה של אנשים שרוצה להיות, אולי, רצתה לפחות, אבל גם היום, רוצה יותר להידמות לתרבות המערב, מאשר לפתח בו משהו יהדות, ועשית את הבחנה יפה בין מסורתיות לקדמה. בוא נראה מה אני עניתי לדוקטור רן ברץ. אמרתי לו, זה ברור שהשמרנית החילונית, שתפסה בישראל נתח מרכזי בימין, תיבהל מיסטיקה. אבל מדינת ישראל אינה עוד מדינה שמרנית, היא מדינה יהודית, וביסוד היהדות תמיד מקיימת את הציפייה לגאולה. וזה אינה אפשרית ללא מיסטיקה. ומה שאני רוצה להגיד פה, רוצה להגיד לצפים, וזה מחבר אותנו לחודש ניסן שאנחנו עכשיו מתחילים. בעיניי, ולקח לי הרבה שנים להבין את זה, כי גדלתי גם אני ממרחק מהמיסטיקה, מהחינוך שקבלה זה דבר גרוע, גם בגלל התנועה השבתאית, גם כי זה לא רציונלי. אבל לקח לי הרבה שנים להבין שבלי מיסטיקה לא תיתכן גאולה. אין גאולה בלי מיסטיקה, ואין יהדות בלי גאולה. כלומר, יהדות תמיד מצפה לגאולה, תמיד נחשפת לגאולה, ובלי המיסטיקה, כלומר, לצאת החוצה לרחוב, לא רק יהיה יהודי בביתך ואדם בצאתך. כלומר, יהודי, המיסטיקה, כל הלולולו שאתה עושה בתוך הבית. אבל בחוץ, אנחנו רוצים שתהיה גאוני. אגב, מדינת ישראל מקדשת את זה גם. לצערי הרב, חלקים גדולים מהציונות הדתית. בעיניי זה גם חלק מהמשבר החינוכי שקורה בציונות הדתית. ומצד שני, אנחנו רואים שביד בכסלו מתחילים ללכת אנשים, כלומר, דברים מתחילים להיבקע. בואו נראה מרן ברץ ענה לי, למען ההגינות. ככה אנחנו אחוזי בעלה. כן, אנחנו אחוזי בעלה. רק אל תפנו את נשכחם המיסטי נגד השמרנים החילונים. אתה יודע, שימון, שאני מקבל באהבה אמונות ואמונויות, אבל גלוריפיקציה של הלא רציונלי היא עניין שנחשב במקורותינו האמוניים למשחק באש, בעניין פנים דתי בהחלט. וזאת תשובה מדהימה. למה זאת תשובה מדהימה? כי פתאום רן ברץ מתחבר לרבנות האורתודוקסית של הגאון ותלמידי הגאון, תיזהרו ממיסטיקה, זה משחק באש. אבל רן ברץ הוא לא אדם, לפחות שהוא מגדיר את עצמו כאדם דתי, נכון. לפי ההגדרות. למה רן ברץ צריך להיאחז? כי זה אותו בסיס של רציונליות. זה הבסיס של הרציונליות, ובעיניי זה נושא מרתק, לכן רציתי טיפה לפתוח לו צוהר לכבוד חודש ניסן, שיהיה לו כולנו חודש טוב. יש מנהג בצפון אפריקה, זה נקרא פסיסה, אנחנו נדבר על זה, עירוב של שעור, בשמן, עם מפתח, לדעתי זה לזכר חנוכת המשכן, אנחנו נדבר על זה לקראת סוף התוכנית, עם מישהי שתבוא במיוחד לדבר על זה, ועכשיו נתחיל בענייני היום. ערב טוב לך, לימור. ערב טוב, ריקלין. איזה פתיחה יפה. קודם כל, תודה. אני לא בטוח שצריכתי להעביר את המסר, אבל באמת חודש ניסן הוא חודש חשוב, וניסן יגאלו, ועתידים להיגאל, לכן היה חשוב לדבר על זה. מה המצב של מחנה ימין לדעתך לקראת הבחירות? השאלה היא למי אתה קורא מחנה ימין? שזאת שאלת השאלות בבחירות. למחנה נתניהו. אוקיי. למחנה... כן, ואת כתבת בעצמך מאמר על ה... על האקרובטיקה של הדמוקרטיה, שפתאום לא מדברים על המפלגה הכי גדולה. כן, יש פה איזה גמישות יתר שמגלים. כל אלה שתמכו במשך שלוש מערכות בחירות בהחלטה שהמפלגה הגדולה ביותר צריכה להקים את הממשלה, אז היום זה כבר לא הגדולה ביותר, זה מפלגה שיש בה מספיק מנדטים ושלא מחרימים אותה. כלומר, מי שהכי פחות מחרימים אותה, הוא צריך להרכיב את הממשלה. רק לא ביבי. ראית מה נשיא המדינה אמר היום? אנחנו צריכים חיבורים מיוחדים. איחוי של העם. הנשיא ריבלין, אתה הנשיא של כולנו. אתה עובד עלינו, באמת. לא רק ריבלין אמר את זה, אמרה את זה גם הילד שקט, כתב את זה, תכף נדבר גם עוד אנשים שמדברים, צריך להקים פה ממשלת איחוי הקרעים והשסעים. משום מה איחוי הקרעים והשסעים זה תמיד ממשלת רק לא ימין. זאת אומרת, מה נקים? נקים ממשלה שלא ממשלת ימין מובהקת. עכשיו, עם 10 ו-12 מנדטים, אני חושבת שזה היה הסיפור של הבחירות פה, בנט מנסה לתבוע לעצמו את הזכות להקים ממשלה. גם במחיר זה... מישהו אמר מגלומן ולא שמעתי? זה אתה אמרת, גם במחיר זה... לא, אני שואל. 10 מנדטים ראש ממשלה? שהוא ילך לממשלת... אני קוראת לממשלת שמאל, אפשר לקרוא לממשלת שינוי, ממשלת איחוי, ממשלת לא ימין. זה המשחק, זה הסיפור. כלומר, אם בנט עכשיו, אני אעשה עוד משהו מתמטי פה, ולא רק פוליטי, אם בנט גדול מהמשותפת ורעם, כלומר, אם רעם גם עובר את אחוז החסימה, לדעתי נגמר הסיפור, הוא הולך לשם. ואם לא... הוא קטן מהם, הוא יחבור... נכון, אבל זה יהיה תלוי בידיים שלו, ולכן מי שרוצה באמת שנתניהו יהיה, צריך לחשוב על זה היטב. אבל אם כבר דיברת על נפתלי בנט, בואו נראה מישהו שדווקא אני מאוד מעריך, והפעם לא הסכמתי איתו, מוטי קרבל המצוין. בואו נראה מה הוא כתב. בואו, לימור, אולי תקריא לנו בצהוב. את יכולה? עושה לי בדיקה. נתניהו צודק. נתניהו צודק. בנט יקים קואליציה עם השמאל. הוא לא יסכים בשום אופן שלפיד יהיה ראש הממשלה.
אפילו לא ברוטציה, אבל כן יהיה מוכן לשתף אותו בממשלה, ולא רק בדיעבד, אלא אפילו לכתחילה. עכשיו שימי לב, כי בנט חושב שצריך לשים סוף ללאומותיות בחברה הישראלית. שצריך לאחות את הקרעים. עכשיו, זה... שצריך לעבוד יחד עם השמאל. לפחות זה המתון יותר של הפיס. זה הרגיז אותי מאוד. מוטי קרפל הוא איש שאני מאוד מעריך, איש בתיים, איש רציני, ואני מוכן להגיד שהוא אינטלקטואל ופילוסוף. לאחות את הקרעים, מוטי קרפל? לאחות את הקרעים עם לפיד, שרוצה לזרוק את החרדים ואת כל הימין במריצה? עם ליברמן? עם ליברמן? עם כל החבורה הזאת? איך הם מצליחים לימור? אני מנסה להבין. איך אלה... את הנרטיב שמאלני... את הנרטיב ש... בתוך הקמפיין של הימין שם הימין, שמתחיל לדבר מגרונם של השמאל של השמאל. זה מדהים. מי משסה? הימין משסה. מי אחראי לפילוג והסתה? הימין. ומי אחרי תקריאים? השמאל. ועכשיו אותו ימין מימין בעצם אומר... אנחנו נצטרף לממשלת איחוי הקרעים, כי האחרים, הימנים האחרים, אלה מהליכוד והחרדים שמשסים, הם לא מספיק. את יודעת, עשו מחקר, נתניהו הכי פחות משסה ומפלג. הכי פחות. הם בדיוק ליברמן הכי הרבה, ולפיד, שפתאום צדיק גדול. תסתכל על כל הביטויים של בוגד וכל הדברים האחרים, אני לא יודעת אם יש עוד בן אדם שאמרו את זה יותר פעמים עליו מאשר נתניהו. רואי הרצון למצוא חן, מה נעשה איתו? בואו נעבור לציוץ הבא, מוסי, קדימה. בבקשה. לימור. טוב, זה ציוץ... זו כותרת אחת. שהיה לפני 9 ימים, צריך לומר. בסדר, לא נאפשר לגרור את המדינה לבחירות אינסופיות בגלל איש אחד. כן. ומצד שני, בואו נראה את הדבר השני. בבקשה. אם בנט לא ירכיב את הממשלה הבאה, אני אלך לבחירות חמישיות. כלומר, זה הכל... נאמר פה אבל ששקד תקנה את זה. אוקיי. אבל הסאב-טקסט הוא שבעצם רק אם בנט לא תהיינה כאן בחירות חמישיות, כי הוא יכול להרכיב את הממשלה הבאה. ושוב, עם כמה? לפי הסקרים היום, זה 10-12 מנדטים, צריך להגיד. עם 10-12 מנדטים, אנשים חושבים שנכון להקים ממשלה. עכשיו, זו אותה מפלגה שדיברה על הפתטיות של הפריטטיות וחוסר היציבות, וצריך ממשלה יציבה. אפשר להגיד פריטטי, תסבירי לאנשים, לא בטוח שכולם מבינים מה זה פריטטי. פריטטי, כן, ממשלה דו-גושית שהייתה פה. באופן שוויוני, כן. שוויונית. עכשיו, אנשים אומרים, זה לא היה טוב, אני מסכימה, אבל איך נקים ממשלה יציבה? נקים עם 12 מנדטים, ממשלה של 7 מפלגות. מה, את רואה את בנט הולך עם העבודה עם מבצעים, עם תסיעה מרעיינה? ממשלה של 7 מפלגות, כשבראשה עומד ראש ממשלה שיש לו 12 מנדטים, איזה כוח פוליטי יהיה לה? איזה חוק היא תוכל להעביר בכנסת? היא תמנה 6 שופטים לבית המשפט העליון, בטוח, ותשנה את כל ענייני המשילות. חבר'ה, כשלימור צודקת, היא צודקת, מה, אין לי מה להגיד. בואו נראה את הציוץ הבא, קדימה, מוסי. אהבת חינם, אני ומלך זילברשטג, זה ליברמן כותב, חיים בשני עולמות נפרדים, תדדם תדדם, ניסה להתחנף, להראות שהנה יש מישהו משתלב אחרי כל דברי הבלע בעיניי האנטישמיים של ויקטור ליברמן, ובואו נראה מה מלך, ואז הוא כותב לו צדיק 5 דקות למריצה, הוא יורד אליו, מלך זילברשטג, הדימוי של המריצה של ליברמן, תגידי לימור, כאילו, מה, הוא עושה את זה כי הקמפיינרים שלו אמרו לו, כמה שיותר תצא יותר שונא חרדים, תקבל יותר מנדטים. הוא לא רואה שואה, הוא לא רואה את ה... הוא לא רואה כלום. אני בספק אם זה היה מתוכנן. אני להפך, אני אומרת, סליחה, ליברמן אומר את זה מאז ומעולם, ובטח בשנתיים האחרונות לא הייתה, הוא לא פספס הזדמנות כדי לומר דברים כאלה או אחרים דומים כלפי החרדים. והעובדה שבמשך שנתיים השמאל שתק, כי זה שירת לו את האינטרס, רק לו נתניהו שלו, והפלת כל ממשלות ימין, ולחבל ולא לאפשר לממשלת ימין לקום פה, זה תעודת עניות. והעובדה שהיום יש מפלגות ימין שתקורות לעצמן ימין, ואומרות שמוכנות ללכת עם הבן אדם הזה, למה? לממשלת איחוי הקרעים, כן? עם ליברמן, זה תעודת עניות להן. תגידי, מה הוא רוצה? את הבנת? באמת, אני אומר לך, אני מלווה את הפוליטיקה הישראלית מספר שנים, אני לא יודע מעולם מה הוא עשה, אני לא מכיר שום הצעת חוק שהוא העביר, שומע הרבה סיפורים עליו, שהוא מסתובב באירופה עם כל מיני, ואני יוצר פה כי לא בא לי להיכנס לתביעת דיבה, שמעתי גם דברים יותר חמורים, אבל מה, לימור, מה הבן אדם הזה רוצה? לדעתי הוא רצה והוא הצליח למנוע הקמת ממשלת ימין בכל מערכות הבחירות הקודמות. והוא נמצא באיזה ונדטה, שכן, כמו, לא, כמו מנדלבליט, כמו אחרים, שזה או רק לא נתניהו, יעמוד שם בראש הממשלה. תראי, אני לפעמים הולך על המצוק, אני מקווה שהצפים שלי מספיק אינטליגנטים, כדי שיבינו את השאלה הבאה. את חושבת שלאביגדור ליברמן יש קשרים מיוחדים עם רוסיה? אתה שואל אותי? אני שואל אותך. אני באמת... אני לא מבין מה בן אדם הזה. אני ראיתי אותו פעם מסתודד עם פוטין, רק הוא והרחיק את כולם. מה מניע? אני מנסה להבין מה מניע אותו.
זה לא מעניין אותי מה מניע אותו, מעניין אותי איך... לא מעניין אותך מה מניע אותו? לא, אני אגיד לך מה, כי האחריות עכשיו מבחינתי על כל אחד שמשתף איתו פעולה. כל חבר כנסת שמוכן, סליחה, שמדבר נגד בן גביר, ואפילו אתה יודע מה, ניצן הורוביץ, הרי מרץ עד שהיא לא עמדה לא לעבור את אחוז החסימה, אף אחד לא עניין אותם מעמדות שלהם. עכשיו פתאום, הם תומכים בהג, אז אנחנו נלך נגדם. אבל ליברמן מסית נגד החרדים בצורה כל כך אנטישמית, פעם אחר פעם, ואתם עדיין מדברים עליו כפרטנר אפשרי? זה הרבה יותר מעניין אותי. תשימי לב, לימור, שלא גדעון סער ולא בנט, אני לא מדבר על לפיד, שניהם לא דיברו מילה על ליברמן, לא גינו את דבריו עד לרגע זה, וגם לא בבחירות. ולא אמרו לו, תתבייש איך אתה מדבר. נכון. כלומר, זה מראה יותר מכל, לכל מי שתמים בינינו, לאן פניו האמיתיות של בנט מוכוונות, כולל הילד שקד, שגם היא לא גינתה את הדברים של ליברמן, שנדע לי שאפילו ידידה שלו. בואו נעבור לציוץ הבא. טוב, תראו, חברים, אני יודע שאתם חושבים שאנחנו בפסח, אבל כנראה באמת, תענית אסתר ופורים היה בניסן, אגב זה אמיתי. בואו נקרא, פעיל של תקווה חדשה, שימי לב, נפגע בזריקת ביצה. ביצה. במהלך הפגנה של הליכוד, מחוץ לכנס של שר במושב הזריה. הוא פונה באמבולנס. כן. תשמע, ריקלין, אני לא יודעת, אני לא נותנת לי יד לתעמולת בחירות של מפלגות. לי זה נשמע כמו קמפיין כזה לא מוצלח, שמנסה להראות, הנה, מסיתים נגדנו, מסיתים נגדנו, פופו, הסתה, אלימות, בריונות. מה את רוצה להגיד לי שאת חושבת שערוץ 12 משתף פעולה ומתערב בבחירות? לא, אני בשוק. מה פתאום? אבל אני אגיד לך מה גרם לי לחשוב שאולי את צודקת. ערוץ 12 העלה ציוץ ומחק אותו. חשיפה ראשונית, פה אצלנו, בריקלין ושות. שימו לב, ההתאוששות הכי מהירה שראינו, הכלכלנית הראשית של ה-OSD, קוראת לממשלות לקחת דוגמה מישראל. צילום רויטרס. את הסטיוץ הזה, לימור, ערוץ 12 מחק. ואני שואל אותך, הדוקטורה, דוקטור? כן. אני לא דוקטור, אולי תסבירי לי, למה ערוץ 12 מחקו את הציוץ הזה? למה ערוץ 12 מחקו את הציוץ הזה? למה ערוץ 12, מכל הרעיון המופלא שהיה עם מנכ״ל פייזר, מה הם הציעו בסוף כהודעה לציבור? לא משנה מי יהיה המנהיג הבא, פייזר תמכור חיסונים לישראל. כלומר, עזבו את הקרדיט לנתניהו, עזבו כמה פעמים הוא התקשר עליו, מה שחשוב, הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. אני חייב להגיד לך שאני ראיתי את הרעיון הזה, ואת הדברים שמנכ״ל פייזר אמר, איך ראש הממשלה אובססיבי, ואיך הוא מצצה אליו 30 פעם, גם בשלוש בלילה. והוא דואג כל כך לציבור הישראלי. כן, אני אוהב את נתניהו, אני לא מחדש בזה. אם לפעמים שיש לי ביקורת עליו, אבל זה ריגש אותי ברמות. זה מדהים איך האיש הזה ניצח כמעט את כל מנהיגי העולם. צריך להגיד את זה. היו 200 מנהיגים בערך שעמדו על קו הזינוק, ונתניהו ניצח את כולם, מדינה קטנה. אבל רובם לא זיהו, זה לא רק סליחה. הוא ניצח כי הוא זיהה. בדיוק, זה לא רק סליחה. הוא שמע את הרעש. האובססיה במרכאות כאן של הרגע האחרון, של לבקש ברגע האחרון חיסונים, לא, לא, לא. הוא זיהה את זה לכל אורך התהליך שהחיסונים זה קו הגמר. ובשנייה שהיה לו שמץ של מידע, כן? שפייזר היא בכיוון הנכון, הוא התביית על זה, ועד שהוא לא הכריע את התוצאה, הוא לא ויתר. הוא לא, אגב, הוא ממשיך, ויתר. והוא גם בסדר. מנסה, הוא ניסה לספק, אני רוצה להזכיר, חיסונים לעוד ארצות. נכון. והיועץ המשפטי לממשלה, ברור למה הוא מנע את זה, כחלק מהכל, הרי נתניהו עושה כל הזמן דילים. הוא היה נותן חיסונים, מחזק את מעמדה של ישראל, כן. עוד הסכמים. מסיג עוד איזה שגרירות בירושלים. מסג עוד שגרירות, פותח עוד קו תעופה, אבל יש לנו יועץ פוליטי, וזה מה שיש. אבל אם כבר דיברנו על ערוץ 12, מתחיל להתפתח משהו מאוד מאוד מעניין. עם יונית לוי. בואו תראו קטע. זה וואלה תרבות. בבקשה. בעקבות הרעיון עם נתניהו, יונית לוי הגישה את התפטרותה. חדשות 12 סירבו לקבלה. לקבלה. כן. אבל אנחנו יודעים, זה פורסם בוואלה, ואחר כך ישר יש... רגע, חכי, חכי, חכי. קודם כל, אנחנו יודעים... כן. תכף נראה מה הערוץ 12 הגיע וכל זה, אבל קודם כל אנחנו יודעים שהייתה ביקורת מאוד גדולה. משמאל. משמאל, על יונית לוי, בנתן ראש, שבאמת, לא אני אומר את זה, נתן שם הרעיון, מסי. בסדר. לפנתיאון, עשה בית ספר, עד כדי כך שהוא הפך אותה לאיזה... היא צריך קקע שם. לגופי שלו. לגופי שלו, בסדר. מכאן עד שצריך להתפטר, באמת ביקרו אותה, ואנשים קראו לפטר אותה וכו'. לכן מראש, הקריאה הזאת, בניגוד למה שאנשים אומרים לי, אנחנו לא מאמינים, היא בעיניי לא תלושה מהמציאות, אבל צריך להגיד, ערוץ 12 הכחיש את זה. וגם יונית לוי, כן. וגם יונית לוי, אבל קורה פה משהו מעניין. ערוץ 12 ביקשו מוואלה להוריד את הידיעה. אמרו להם, חברים, זה לא נכון. תוך כדי רמיזה, לוחסן אמירה, אנחנו יכולים לתבוע אתכם. וואלה לא מבטרים. וואלה עומדים על דעתם.
עכשיו, קודם כל, כמו שסבא שלי אמר בכאלה מקרים, אני מאחל בהצלחה לשני הצדדים. זה קודם כל. אוקיי? לא נפרים למלחמות. דבר שני, העניין הזה, בכלל המחשבה הזה, שיש דיבור כזה או אחר, יכול להיות שלא היה בדיוק. כן. בגלל שראש הממשלה הצליח לצאת טוב, תגידי, לאיפה הגענו? לאיפה הגענו? זה נראה לנו נורמלי. הרי רעיון בסוף... זה יותר מזה. העובדה שהיא לא השפילה את ראש הממשלה בשידור חי, והתנהגה בצורה הכי לא מכובדת שאפשר, כפי שאגב עשו, אנחנו יודעים, פרשנים ועיתונאים אחרים, על זה בעצם היא נענשה ציבורית על ידי קהל היעד של ערוץ 12, כן? על ידי כל פיד שמאל, היא נענשה ציבורית בצורה כאילו שהיא חברה לאויב. ריבונו של עולם, זה ראש ממשלה במדינת ישראל. נתנה לו במה, שאלה אותו שאלות, נהנתה מהתשובות שהוא נתן, זה כמעט פשע נגד האנושות מבחינתם. עכשיו אני חייב, אם תרשי לי, לפרגן טיפה לעצמי, כי באמת יצא לי תגובה לא רעה. לצערי הרב אין לנו את זה פה. אבל יונית לוי, כשהיא כתבה שקר וכזב, משהו כזה, לא היה ולא נברא. הנה רואים את זה. לא היה ולא, לא היה ולא נברא, שקר מוחלט. אז תסלחו לי שאני שם את עצמי, אבל לדעתי זה היה לא רע. סוף סוף תגובה אמיצה וכנה לבדיה של לוקץ ומשגב. ומי שלא יודע, אני מתכוון לתחקיר שהם עשו בנמל תעופה בן גוריון. על מי? החרדים. על החרדים. עכשיו תראי, בעיני זה לא תמים העניין של החרדים. הם זיהו שהבטן הרכה של הימין, הימין חזק כלכלית, הוא חזק מדיני, הוא חזק ביטחוני, הוא חלש בקטע עם החרדים. יש אנשי ימין שלא משתגעים לחרדים, צריכים להגיד את זה, ולכן זה כל אתם... התקשורת תוקפת לשם. אני זה טועה? זה יותר מתוחכם, זה יותר תסבירי. מתוחכם. הרי כל הזמן אמרנו, כן, מי שתומך בממשלת ימין, נכון? צריכה לקום ממשלת ימין מובהקת. מי היא כוללת? ליכוד, חרדים, סמוטריץ', נכון? אז מה עושים עכשיו? מפרקים מרכיב מרכיב ועושים לכל אחד מהם דה-לגיטימציה. התחילו עם החרדים, התחילו עם הביביסטים, המזרחים, הבבונים, נכון? עברו לחרדים, עברו לסמוטריץ' ובנקר, סמוטריץ', לכל אחד מהם מוקדש פרק במסע הדה-לגיטימציה עד לבחירות, כדי שממשלת ימין מובהקת לא תהיה לגיטימית. זה הסיפור של החרדים. כלומר, מה שאת אומרת שהם מצליחים להמשיך, האמת, צריך להגיד, עצם מה שקורה פה, שאנחנו מדברים על מה שקורה שם, נכון? והם לא מדברים על מה שקורה אצלנו, הם ממשיכים לקבוע את השיח. ולכן צריך להתנער ובאמת ולנקות את כל התחושה הזאת של ההתנצלות והתחושה... אני חושב שהימין קצת ירד מההתנצלויות. סליחה, בסוף, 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 יום אחרי הבחירות, תמיד צחקתי בהקשר של מפלגת העבודה ואהוד ברק, כן? הסקנה במסדרון מעניינת אותם עד ליל הבחירות. למחרת בבוקר הם רצים לערפת ולאבו מאזן. בסוף, אם לא תהיה פה ממשלת ימין, תהיה פה אידיאולוגיית שמאל. זה הכל. כן חרדים, לא חרדים, כן סמוטריץ', לא בן גביר, לא מעניין אותי. אני רוצה ממשלת ימין מלאה. אבל איש המפתח פה של הבחירות האלה באמת נחזור אליו, זה נפתלי בנט. נכון. ונדמה לי שלא מספיק הליכוד מחדד את העניין, שמי שמצביע לנפתלי בנט בעצם מאמר על קומבינציה אחרת. כן. על קומבינציה אחרת שבה יש הליכה עם העבודה. ועם מרץ. ולפיד, ואבתיסאם מראענה. צריך להגיד את זה, זה האנשים שיהיו שם. יהיו שם ארבע מפלגות שמאל מובהקות, כחול לבן, מרץ, לפיד, ליברמן, שר שהוא 50-50, ובנט יהיה עלה תאנה הימני שיתלווה לשם, ואולי יקבל רוטציה לראשות הממשלה, אבל יחריב יחד איתו את כל שלטון הימין. מי ראש ממשלה, לימור? זה רק, אתה יודע, מי שאתה ואני מאמינים בו יודע. שאלה אם אנחנו מאמינים בו רק במצוות או גם במיסטיקה ורוצים להיות בקרבתו. לימור, את נשארת איתנו. אנחנו נמצא להפסקה קלה. דקה, תהיו איתנו חזרה. חזרתם אלינו, ערב טוב לעורך דין מוש חוג'ה, מקימי ומייסד מפלגת אנחנו. אנחנו. מפלגת אנחנו. מי זה אנחנו? זה כולל גם את לימור ואותי? זה כולל את כולם. מה זה המפלגה הזאת? המפלגה הזו זה מפלגה שקמה בשנה, באמת שנרשמה לפני חודשיים וקצת, וחרטנו על דגלנו את תיקון שיטת הבחירות. אוקיי, מה זה לתקן? מה רע ומה צריך לתקן? קודם כל רע זה שאין משילות, אין הכרעה. זה שאנחנו הולכים לסבב בחירות רביעי בתוך שנתיים, זה אומר שמשהו בשיטה לא עובד. אוקיי. עכשיו, זה לא משנה ימין שמאל, לא מגיעים להכרעה, לא ייתכן שאנחנו הולכים לבחירות 4 פעמים בשנתיים. כנראה שמשהו לא עובד וצריך לתקן אותו. אז מה השינויים שאתם מציעים? ושנייה לפני השינויים, אני חשוב להבין שלמה לא מתקנים את זה.
כי הפוליטיקאים שנמצאים בפנים, כל אחד מהשיקולים שלו דואג לכיסא שלו, דואג, מפחד לעשות את השינויים שנדרשים. אז תשימו לב היום שבמפה הפוליטית, אף אחד לא מדבר על לתקן את השיטה. או שהם נכוו מהשינוי הגדול שעשו ב-96. של הבחירה הישירה. שהיה קטסטרופלי, והבינו שאי אפשר לעשות דברים עד הוק בלי לחשוב עליהם כמו שצריך. למרות שתמכו בזה הרבה אנשי מדעי המדינה שלא הוכיחו את עצמם. תראי, הם עשו שם מהלך שהוא היום בדיעבד מתברר שהוא לא היה חכם, כי הם עשו בחירה ישירה מצד אחד. מצד שני, לא נתנו לראש הממשלה בסיס פוליטי מספיק יציב בשביל לכהן ולמשול. זה אחת הבעיות שהייתה לביידן למשל עכשיו, למה הוא נלחם על הסנאט? שיהיה לו רוב, שהוא יוכל... לא הבנתי מה אתה מציע. מה שאני מציע, קודם כל, זה יש לנו שיטה שאנחנו מכירים אותה, ואנחנו יודעים איפה החולאים שלה, ולכן אני לא מדבר על לשנות שיטת ממשל, אנחנו מדברים על אותו שיטת ממשטר. בתוך המשטר הפרלמנטרי, מה אתה מציע? זה לתקן. שלושה שינויים מרכזיים. הראשון שבהם, ראש המפלגה הגדולה מתמנה אוטומטית לראשות הממשלה. הרים לך להנחתה על הפתיחה. דיברו על זה, יוחנן פלסנר דיבר על זה, והמכון הדמוקרטיה דיבר על זה. רגע, שלוש מערכות בחירות, רק שיחשבו שהשמאל יהיה ראש המפלגה הגדולה, לא כשזה מגיע מימין חלילה. פלסנר לא מדבר על זה יותר? אני בערב. אני, למה אני קורא לעצמנו, למה קראנו לעצמנו אנחנו? כי אנחנו זה כולם. רגע, שנייה. אנחנו זה כולם. אני לא בא ולבונש, לא בניתי שיטה, ואחר כך זו שיטה שאני חיברתי אותה. אני לקחתי חלק מהדברים מוכרים, ידועים, חלק מהדברים זה חידושים שלי. לא בניתי שיטה בשביל להפיל את ביבי, ולא בשביל להמליך את ביבי. אבל מה התיקונים? תגיד. אז הנה, התיקון הראשון זה שראש המפלגה הגדולה, למחרת הבחירות, הולך לנשיא, קבל עם ועדה, מקבל את התג, אדוני, אתה ראש ממשלה. זה כבר... מה התיקון השני? זה כבר יחזק הצבעה מפלגתית ולא הצבעה גושית. זה okay. גם יכול להיות אם זה קושי, זה יכול לייצר בסוף ממשלת מיעוט, אתה מבין את זה. תכף נדבר על ממשלת. חכי, בוא נשמע את השני. מה הדבר השני? הדבר השני זה להפריד את הכנסת מהממשלה. מה זה אומר? ראש ממשלה היום יש לו כפתור מפלט, הוא יכול לפזר את הכנסת. עכשיו, למה היינו בבחירות לפני שנה? אם נניח ראש ממשלה לא מצליח להעביר תקציב, לא מצליח להקים ממשלה, למה צריך לפזר את הכנסת? היינו בבחירות, אנחנו כבר יודעים מה הפרלמנט שלנו. למה? כי אנחנו לא בחירה ישירה. בארצות הברית הוא לא עושה, הנשיא לא עושה את זה, כי שם הוא נבחר באופן ישיר. פה ראש ממשלה נבחר בשיטה פרלמנטרית, ולכן, אם ראש הממשלה לא הולך, כל הפרלמנט מתפזר. אז זה היה ההיגיון. אז ההיגיון הזה... הוא לא יכול להרכיב ממשלה, אז הכנסת מתפזרת. נכון. רגע, לא. מקבל את כוחו מהכנסת, ראש הממשלה. ובהיעדר כוח, הפרלמנט לא הצליח. לא מקבל את כוחו מהממשלה. אז אני לא לגמרי מסכים עם ההסבר הזה. ההסבר שניתן זה בעצם, אמרו, ניתן לראש הממשלה כוח לשלוט בפרלמנט, שהוא יוכל ללחוץ על כיסא המפלט ולפרק אותם, זה לחזק את כוחו. אז אני אומר, חבר'ה, לא רק שזה לא מחזק את כוחו, זה מחליש את כוחו. אנחנו רוצים ראש ממשלה שיוכל למשול. עשינו בחירות, נתניהו נבחר, תנו לו למשול, תנו לו לעבוד. אז כלומר, ארבע שנים לא ניתן לפטר אותו? ניתן לפטר אותו, אבל יותר אימון? קשה. יש. עכשיו, זה הנושא השני. השלישי, אני מתכוון. השלישי. הצעת אימון לא תתקבל ברוב קונסטרוקטיבי רגיל. אחרי שראש ממשלה נבחר, קיבל את מרב הקולות. רוב קונסטרוקטיבי הוא לא רגיל, אבל... העביר את הממשלה שלו, העביר את הממשלה שלו בכנסת, הוא ברוב חברי הכנסת, מאותו רגע בשביל להפיל אותו, יצטרכו 75 חברי כנסת. נדמה לי שכבר היום אתה לא יכול להפיל אם אתה לא מביא ממשלה אחרת. נכון. נדמה לך 61. כבר תקנו את זה. אבל אתה שואל פוליטי, מבין פוליטיקה שניכם, אני אותך פעם ראשונה מכיר, אבל אני יודע שאתה מבין פוליטיקה חזק. תראה איפה החוכמה הגדולה של הסעיף הזה. ברגע שראש ממשלה העביר את הממשלה שלו בכנסת, בשביל להפיל אותו צריך 75. כמה הוא צריך בשביל להדוף אי אמון? 46. זאת אומרת, תחשוב רגע, ממשלת, מפלגת שלטון, קיבלה 46 מנדטים. עכשיו בוא נגיד. רגע, שנייה, מאותו רגע, היא כבר הודפת אי אמון. זהו, השלטון שלה הופך להיות יציב. עכשיו המגרעות של זה, וצריך להגיד ביושר, אני חושבת שאם אתה מציג, צריך לתת תמונה מלאה. בואי נשמע. פה שיכולה לקום ממשלת מיעוט, אם רק ראש ממשלה, רגע, מהמפלגה הגדולה יכול להקים ממשלה. כלומר, גם ממשלה של 45-46 יכולה לקום, עם תמיכה אולי של כל מיני גופים אחרים מבחוץ, יכולה לעבור, כי רק ב-75 אחר כך ניתן להחליף אותה. תראי, יש מדינות... לא, אל תגיד לי שאתה יוצא דופן של אירופה שקרה, שפתאום... לא, רגע, שנייה. הכלל הוא לא כלל של ממשלות מיעוט, זה לא נכון. יש מדינות שבהן אין אי אמון. מי אמר בכלל שצריך אי אמון? זה מהלך אחר, אתה אמרת שצריך אי אמון. אז לא, זה יכול להיות. אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, רבותיי, אם ממשלה נבחרה, תנו לה לעבוד 4 שנים, אם לא קרה מקרה חריג של אימפיצ'מנט או משהו כזה, ממשלה מתפקדת 4 שנים. אז מי אמר שצריך בכלל אי אמון? אז אני אומר, חבר'ה, השיטה שלנו יש בה אי אמון.
יש בה אימון קונסטרוקטיבי, אנחנו משאירים אותו. שמה שאתה אבל מציע רגע, קיים במקום אחר בעולם? בואו נהפוך אותו. מה שאתה מציע קיים, יש איזשהו מקום שזה קיים שנייה. בעולם? בואו נהפוך אותו ליותר קשה. עכשיו, לגבי השאלה הזאת של מקום אחר בעולם. בכל מדינה יש את המאפיינים שלה. כמעט ולא תמצאי שתי מדינות עם אותו סוג משטר זהה לחלוטין. מהסיבה הנורא פשוטה, כי אנחנו למשל, יש לנו מחוז אחד ארצי, כל המדינה זה מחוז אחד, יש לנו בחירות יחסיות, יש לנו בחירות זה, ולכן מאוד קשה... כמו שאתם תעברו את אחוז החסימה. אנחנו בעזרת השם נעבור את אחוז החסימה. אתה רואה? ברגע שאתה אומר את זה... נו. אתה נראה אדם אינטליגנטי. אתה טוען את הטיעונים שלך, אפשר להתווכח איתם, בנגדם ובאדם. יציבות. אבל ברגע שאתה מדבר על זה, גם זה לא יציבות שלטונית. כן. אני מסכים עם דוקטור סמיאן דרש, וגם... שנינו יודעים שאתה לא תעבור. אז בואו אני אתן לך... שנינו יודעים שאתה לא תעבור. נניח שהרעיון שלך מצוין, אני חולקת עליו, אבל נניח... לימור, אבל איך את עושה לי את זה? למה צריך מפלגה? בדיוק הייתה לי שאלה מצוינת, חילצת אותו מהבור. לא, למה צריך מפלגה? אני זוכר את השאלה שלך, ואני לא אוותר על התשובה שלך. אוקיי, ואז תענה לה. אני אענה גם... שלימור לא תאשים אותי בשוביניזם. אני זוכר את שלך, מה את... לא, סתתה, תענה לך, נו. למה אתה רץ? אתה לא עובר, למה זה העיוות הכי גדול שקיים במערכת המשטר במדינת ישראל. ואני אסביר למה. אוקיי, עכשיו אל תסביר, תענה לה, כי אנחנו רוצים לסיים, תענה לה. אז אני שואלת אותך למה צריך מפלגה. נניח שהרעיון שלך מצוין. כן. לך, תתחיל לעבוד על זה בתוך המערכת הפוליטית, בתוך המערכת הפרלמנטרית. את נתת את התשובה לפני 5 דקות. תציע את זה. את נתת התשובה לפני 5 דקות. כן. את אמרת שאם אני אציע את זה ליאיר לפיד, הוא ייקח את ההצעה הזאת? אני לא יודעת, תשאל את... אני אומר לך שלא, כי הוא לא יהיה המפלגה הגדולה, והוא לא ייתן תמיכה למפלגה כזו, כי כל אחד יסתכל... אבל בוש, אם אתה לא תעבור את זה, עכשיו אתה, אף אחד לא ייקח את זה בטוח. אז אני אומר לך שאני אעבור, ואנחנו נתקן את הסעיף... אתה תעבור. רגע, ואנחנו נתקן את הסעיף הזה, שפוסל קולות... מה הרקע שלך? יש לך רקע פוליטיקה או מדיני? תשמע, אני בלי רקע פוליטי אין לי, אבל כנראה... מה אתה עושה בחיים? רגע, אני עורך דין. וכנה... שהיית אוהב לך על חפיסת שוקולד? מה, מה? חפיסת שוקולד. אני אומר לך... אם אתה עובר, אתה מקבל מיני 10. 10 חפיסה אחת, 10 חפיסות. אם אתה, אם אני עובר, אם אתה לא עובר, תן לי חפיסה אחת. לא, אני אעשה לך עסקה אחרת. בבקשה. אם אני מצליח לתקן את השיטה, לתקן את הסעיף החמור הזה, שפוסל קולות שלא עברו את אחוז החסימה. כלומר, אין אחוז חסימה. לא, לא, חבר'ה, אתם לא... תדעת מה כלומר? כלומר שהוא פוליטיקאי, הוא ברח יפה מההתערבות. לא. כמו שחוצה. רגע, רגע, אתה נותן לי פה בתוכנית שלך יום, יום, חצי שעה לדבר. יום, יום, אתה ברחת מההצעה שלי, הלכת לסעיף ולא לשעת אם אתה עובר או לא. אנחנו נתקן. ואז אתה עברת אם תצליח לתקן את זה או לא, אבל... זה מראה שאתה דווקא כן מתאים להיות פוליטיקאי. יופי. אז מי שרוצה לשנות את השיטה, תצביעו לו. בעיקר אתם מהשמאל. אם אתם ימין, לא. לא, ההפך. ההפך, הימין הראשונים שצריכים להציע, כי ראש המפלגה הגדולה הוא ראש הממשלה. בוש, חוג'ה, תודה רבה לך. תודה רבה. תן לנו להיפרד מהצופים, כי הם מאוד התרשמו ממך. אנחנו רוצים לפרסומות, תכף נדבר עם מישהי מהליכוד. אל תלכו לשום מקום. וחזרתם אלינו, ואנחנו עדיין רוצים להישאר עם הדברים המזעזעים של אביגדור ליברמן. שאני לא יודע מה אתם יודעים, אביגדור ליברמן הגיע לארץ ממולדובה, נכון? נכון, שמע. ואנחנו החלטנו להביא מישהי, שהיא גם חברת כנסת בליכוד, מקום 35, טלי פלוסקוב. 31. 31, סליחה. אני אין לנו שום כוונה להדיח אותך. זה בסדר. גם בן אדם מאוד נחמד, היית ראש עיריית ערד. נכון. אמרת, טלי פלוסקוב, ערב טוב לך. ערב טוב. גם את באה ממולדובה. נכון, גם אני משם, רק לא מאותה העיר, אבל כן. אז אני אגיד לך למה חשוב לי להביא מישהו ממולדובה. תגידי, בכבישים במולדובה, אנשים נוסעים עם מריצות? או, אל תשים לי מלח על הפצעים. אז אני, כששומעת את המילה מריצה, זה עושה לי רע. זה עושה לי רע אחרי בעצם יום שישי בערב, מה ששמענו. ובמהלך היום אני ככה דפדפתי את פייסבוק, רשתות, ומה שאני רואה, ותמונות מזעזעות מתקופת השואה. אני לא יודעת איך אפשר להגיד דברים כאלה. איך אפשר להגיד דברים כאלה? אולי היועצים שלו אמרו לו, יש, הציבור שלך שונא חרדים, תיכנס בחרדים כמה שיותר, תקבל מנדט, עם הנה אנחנו מדברים עליו עכשיו. שמעון, אתה צודק, אתה צודק. אגב, אני שומעת את זה כבר תקופה מאוד ארוכה. אתם התחלתם לשמוע, אתם ישראלים שלא מבינים שפה הרוסית, התחלתם לשמוע את זה קצת באיחור מאיתנו, אלה שמבינים שפה הרוסית. זה התחיל כבר מזמן, זה התחיל עוד לפני 2019, אני כבר ראיתי את הקמפיין הזה אפילו, לא הייתי במקלטת הליכוד, בוא נזכר, אני הייתי מכולנו, ובאתי לראש הממשלה באחד מהישיבות המליאה ואמרתי, ראש הממשלה, תשים לב מה קורה בשפה הרוסית. כבר אז הרגשתי שזה הקו שהם יבחרו
שנבחרו כדי לקבל כמה שיותר קולות, והכי כואב לי שזה שם איזה קטם על כל האוכלוסייה דוברי נכון. הרוסית, ולכן אני כאן, שמעון, כדי שתבינו, ממש לא נכון, אנחנו לא כולנו כאלה, אנחנו יהודים, אנחנו מעריכים את המדינה הזאת, אנחנו אומרים תודה למדינה שקיבלה אותנו, אנחנו יודעים מה זה יהדות, אנחנו שומרים על התרבות ועל המסורת של המדינה הזאת, ויש הרבה כמוני, ולכן, טלי, יש לי שאלה לגבי, כן. באמת, את תמיד, ותמיד רואים את זה, את הקמפיינים ההפוכים, נכון? בשפה העברית ובשפה הרוסית, אבל גם לגבי החיסונים, אם אני לא טועה, תתקני אותי, היה דבר דומה, נכון? כלומר, קמפיין אחד בשפה העברית, כאילו תומכת חיסונים, וקמפיין אחר בשפה הרוסית, תספרי לנו מה היה שם. מה שנעשה בשפה הרוסית בעצם, היום הם אומרים, אנחנו לא אמרנו לא לעשות חיסונים, אנחנו פשוט אמרנו, תעשו מה שאתם רוצים. אבל כן, מה שאני שמעתי וראיתי בתקשורת בשפה הרוסית, על כל מה שאני אמר לגבי קורונה בכלל, זה המצאה של ביבי, לא קיימת קורונה, לא יהיו בכלל מתים, ולכו תטיילו, וזה ברדיו רקע, ברדיו שכל אנשים מבוגרים שומעים אותו, הם חיים שם. תגידי, טלי, מה... ואומרים להם שמה, לא, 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 אתם יכולים ללכת, אתם יכולים... טלי, זה נורא, זה נורא והיום, אני באמת מנסה להבין דרכך, כי אני שואל את זה כל מי שאני מדבר איתו בנושא של ליברמן, מה הוא רוצה איש הזה? שמעון, אתה יודע שראש הממשלה שאל אותי את אותה השאלה, ואין לי תשובה. אני לא מבינה... שאלת לדעת גדולים. אני לא מבינה... יכול להיות שראש הממשלה גם שאל אותי, ואני לא יכול להגיד את זה, אבל אני באמת... באמת, אני פוגש כל כך הרבה אנשים. תגידי, יש שמועות שיש לו קשרים עם השלטון הרוסי, זה נכון? אני לא יודעת. בואו, לא... באמת... קשרים, אני אמרתי קשרים. אני רוצה להגיד לך מה כואב לי. לא כואב לי. ליברמן זה כבר אנחנו הבנו מה זה, כבר לא מופתעים משום דבר. כואב לי על ציבור דוברי הרוסית, שבעצם קונה את כולם... את הקמפיין שלו. לא, לא, אני רואה מה הם כותבים. תקשיב, כשאני קוראת... שמקבל דיסאינפורמציה כל הזמן. נכון, הם גם את הדבר הזה... אתם יודעים מה? כל הכסף הולך לחרדים, ולכן לא מגדילים לכם את הפנסיה. אבל אתה מבין שכל זה שנאה לאנשים האלה? מה אתם עושים כדי לשנות את זה? עכשיו, ליברמן עושה את הנזק שהוא עושה. מה אתם עושים כדי לשכנע את הציבור אחרת? אני אגיד לך משהו. קודם כל, הסלוגן שאנחנו משתמשים בו זה, יש בנו אהבה והיא תנצח. יפה מאוד. אנחנו מראים לאנשים שאפשר לחיות אחרת, ואפשר לחיות ביחד, ואנחנו מראים את הגדולה של האוכלוסייה החרדית, כל הפרויקטים שהם מובילים. אני גם שואלת את האנשים, הייתם פעם אחת ביום שישי בבית חולים? מי הביא לכם אוכל לשבת בערב, כשאתם שם עצמודים להורים שלכם או למישהו חולה? מי? זה אנשים עם כיפה על הראש. זה מדהים איך החרדים במדינת ישראל, כמו היהודים באירופה. ינקי פרבר נמצא איתנו על הקו? שלום וברכה. אהלן, ינקי פרבר, פרשן לענייני חרדים. תגיד לי, עד כמה הציבור החרדי מזועזע מהאמירות האוטו-אנטישמיות של אביגדור ליברמן? ערב טוב לך ולאורחות הנכנדות באולפן. האמירות, אגב, אני כבר לא בטוח אם האמירה הזאת היא, איך אומרים, החרדים, לא אומר שהם שמחים, אבל איך אומרים, זה העיר להם את הקמפיין, כי יהדות התורה, הקמפיין היה מאוד מנומנם. אמנם היה התבטאויות פה כאלה ואחרות של חבר כנסת כזה או אחר, אבל... זה לא באמת היה קמפיין, גם ש"ס קמפיין נחמד ומאוד חברותי וחברתי ומחבק ומעד... אבל עדיין היה חסר את ה... איך אומרים? את הלהט והבלגן. ואז הגיע ליברמן עם אמירה אנטישמית מזעזעת, שלי באופן אישי זה מאוד מפריע, בגלל שהוא גם סוג של גורם לסכסוך בין האוכלוסייה מעולי חבר העמים, האוכלוסייה הרוסית, לבין החרדים, וזה ממש ממש לא, לא שם כל הוויכוח הזה, וקשה לי לראות את זה. ינקי, אני רוצה לעבור איתך לעוד נושא ברשותך, אם אתה כבר פה. כמה באגודת ישראל עדיין מוטרדים מסמוטריץ' וכמה הם מפנים סרטונים או קמפיין כדי למנוע את הנגיסה שלו אצלהם? בוא נגיד שסמוטריץ' אכן מטריד את אגודת ישראל, הרבה הרבה יותר מאשר שהוא מטריד את ש"ס. אני לא רואה זליגה של שסניקים, בוא נגיד לסמוטריץ, אני כן רואה זליגה של המון אנשים מאגודת ישראל. אני גם חושב שהאמירה של ליברמן לא ממש עזרה לאגודת ישראל בעניין הזה, היא כן עזרה לאגודת ישראל בעניין של להוציא אנשים מהבית לקלפי. היו הרבה הרבה מאוד אנשים שביום, שמי אתמול בערב עד עכשיו אני לא שומע אותם אומרים, לא תכננו להצביע, אנחנו כן נבוא להצביע בקלפי. אם זה יהיה אגודת ישראל או סמוטריץ, אני לא יודע,
אבל האמירה של ליברמן באמת העירה את הדבר הזה, ויותר מכך, מה שחשוב זה לא הדברים של ליברמן, מה שקומם את המפלגות החרדיות, גם ש"ס, יהדות התורה, ואגב סמוטריץ' מאוד זעם וכעס ותמך בציבור החרדי ואמר, זה לא האמירה של ליברמן, זה שני אנשים שישבו באולפן, אופירה וברקו, ופשוט תחקקו והסתלבטו על הדברים. ושוב ערוץ 12 לא דיבר מילה, נכון. רק מוצאי שבת כשהחרדים והדתיים הגיעו לפלאפונים, אז הדבר הזה התעורר, וזה ממש, ממש דבר מזעזע, כי אם הם היו אומרים את זה על ערבים, או על אתיופים, או על האטאבים, אוי ואבוי מה שהיה. ינקי, הצביעות מוכרת וידועה, ינקי פרבר, פרשן לענייני חרדים, תודה רבה לך. אתה יודע, ריקלין, מדהים שזה תמיד קורה בימי שישי בערב, כן? את חושבת שזה לא במקרה. אני אומרת, הכתבות על החרדים בקורונה, עכשיו, זה תמיד בשישי בערב, כלומר שאין להם שום אפשרות להגיב בזמן אמת, וככה... טלי, בוא נדבר רגע על הליכוד. כמה אתם מוטרדים מאחד עד... מוטרדים ממה? מנסור עבאס. מנצחים או לא? אנחנו דואגים בהחלט, כי אנחנו מבינים שיש לנו פה מצב... השטח ישן או לא? ממש לא. שתדע לך, ממש לא. ליכודניקים, בוערים, תקשיב, אנחנו מסתובבים בכל הערים. יצאו להצביע, יצאו להצביע. בשביל זה... עזבי ראש הממשלה, ראש הממשלה הוא בן אדם אחד, הוא נהדר, אבל איפה כל האנשים? אני רוצה להגיד לך, הוא נפגש, הוא ביום עושה 5-6 כנסים, שאנשים באים, מקסימום 300 איש באולם היום. ומגיעים אנשים? מה זה? אני אומרת, ביום 5 אני עושה גם לדוברי רוסית. אני רוצה לפוצץ את האולם. איפה כנסייה? בראשון. אני רוצה שאנשים יראו, לא כל הרוסים, סליחה, ישראלים דוברי הרוסית, בקישה ליברמן, נקודה. וזה מה שאני רוצה שגם בליכוד יבינו, ובכלל במדינת ישראל. אז את אופטימית? בהחלט. כמה וכמה? ליכוד? כן. 33. 33? זה הכל. זהו? אני אתאכזב עם זה, 33. יופי. לימור, מה את אומרת? אני הייתי זהירה. לפחות 35. יופי. אני קונה. תגידי, מה המפתח בשבוע האחרון שנותר לסיום כדי להוציא את האנשים? כי תראי, הימין פחות מתחסן, ואני שמעתי אנשים שמוטרדים מזה, שאלה שלא התחסנו בימין, כי הם מתחסנים פחות מהשמאל. כן, כן, חברים, אתם פחות מתחסנים מהשמאל. אני אומר לך, אני קראתי את זה, ואז הם יפחדו ללכת להצביע, כי הם יפחדו להידבק. אנשים צריכים להבין שני דברים. אם לא הולכים להצביע, ממשלת שמאל בראשות יאיר לפיד. אם אנחנו הולכים, אם אנחנו לא יוצאים להצביע, אם אנחנו מצביעים, יוצאים למצביעים ומחזקים את הליכוד, הסיכוי שאנחנו נקים ממשלת ימין עד מלא, הוא מאוד גבוה. טלי פלוסקול, ושעבר ראש עיריית ערד, מקום 31 בכנסת. אני מקווה שתהיי באמצע הרשימה בבחירות הבאות. תודה רבה לך, ואנחנו אמרנו לכם, אנחנו בראש חודש ניסן. ניסן יגאלו, ניסן עתידים להיגאל. ערב טוב לחלי תביבי ברקת. ערב טוב. אני איתך אני רוצה לדבר. הנה, שאימא שלי תראה, אימא. רגע, שירו את זה. בסיסה. כן, ספרי לנו מה זה בסיסה, ולמה בראש חודש ניסן בצפון אפריקה היו לוקחים סולת עם שמן, מערבבים עם מפתח. נכון. למה? קודם כל, ראש חודש ניסן הוא אחד מארבעת ראשי השנה שיש לנו. יש לנו באלף בתשרי, בטו בשבט, אלף בניסן ואלף באלול. נדמה לי שזה ראשי שנה למלכים, אבל לא משנה. ראש השנה, אלף בניסן, כן. הוא ראש השנה לחודשים, ולספירת המלכים, כן. בהחלט, אתה צודק. הוא ראשון למעשה בראשית, זה היום שבו נברא העולם. גם הוקם בו המשכן כנראה, נכנח המשכן. נכון, זה יום יסוד המשכן, זה היום שבו אהרון ובניו בירכו את עם ישראל הראשונה באהבה, אנחנו כל כך זקוקים לה, וביום יסוד המשכן, בעצם כל עם ישראל היו שותפים במעשה. אלוהים יכל להוריד בקלות את המשכן בצורה הכי מרהיבה ויפה שיכולה להיות, אבל לא, הוא נותן לבני ישראל להיות שותפים במעשה. מה פירוש המילה בסיסה? בסיסה זה הבסיס וגם תערובת. זה בכל צפון אפריקה או רק מרוקאים, טוניסאים? מי? זהו, לא מרוקאים, טריפולטאים, לובים. טוניסאים, ג'רבאים ואלג'יראים. הם חוגגים, כן, אצל הטריפולטיים קוראים לזה בסיסה, אצל טוניסאים קוראים לזה פשישה, פשישה. אצל הג'רבאים פשישה. היי וואה, הוואז'ה, פשישה. אגב, הוואז'ה זה, הוא הגיע ובאמת הרי סגל נכנס לאולפן, אבל את יכולה להמשיך, כן. אני צריך לעשות זה כאילו בשקט, שלא תשימו לב. כן, הרי נכנס כמו אריה על אצבעות. כן. לוקחים אנשים נר, שקוראים לו קנדיל,
שהוא מלא במים ושמן, פתיליות שהן מכינות בעצמם וממלאות אותו בתכשיטי זהב, וזה לזכר כך שאנשים היו זריזות לתרום את התכשיטים שלהם לייסוד המשכן. יפה. בכלל, כל ראשי החדשים מוקדשים לנשים, כי נשים לא נתנו את התכשיטים שלהם. הנשים מובילות שם הרבה חגים. נכון. שמתי לב לזה. ואנחנו מכירים את עידל בנת, באלף בטבת, ראש חודש. ראשי החודשים מוקדשו לנשים, כי נשים לא תרמו את התכשיטים שלהם לעגל. למה המפתח? אנחנו בראש חודש ניסן פותחים את שערי השמיים, מבקשים פרנסה. יש לחישה שיש לטריפולטיים והטוניסאים והמסורות האחרות שאמרנו. קודם כל הם בודקים שכל בני הבית נמצאים. אין דבר כזה להיעדר, אסור להיעדר. סוגרים את הדלת, מגיפים את התריסים, מי שיותר, מי שפחות, בגלל שהם צאצאים של הנוסים. נראה לפעמים שהם חושבים שעוד קדאפי נמצא מחוץ לדלת או בחלון. אגב, חלק מהמסורות שאומרים לפתוח את הדלת לליהו נביא, כן. זה כשמדברים מה לעשות לגויים, פותחים את הדלת, כדי לוודא שגויים לא מחכים ומקשיבים. סתם, זה הערה ליל הסדר, אבל כן. אז אצל צאצאי הנוסים בטריפולי, נכון. טוניסיה, דווקא בליל הסדר סוגרים את הדלת. סוגרים את הדלת. אז פה גם סוגרים את הדלת. ואין דבר כזה להיעדר, לוקחים את המפתח עם הקערה של הסולת, הסוכר החום, שמים שם צימוקים, שקדים, שמקשטים את זה בסוכריות דרג'ה, שמן זולף על היד, בדרך כלל האמא מחזיקה את הקערה, ועם המפתח מסובבים ואומרים את הלחישה הזאת. תגידי. הפותח בלא מפתח, הנותן בלא תמורה, תיתן לנו וניתן משלנו לאחרים. את יכולה להגיד את זה בערבית? לא, יפתח בלא מפתח, אני לא אמשיך. יותר עסיסי, אנחנו יודעים שאימא שלך טוניסאי. לא, את רואה, לא אמרתי פעם מילה. חצי הטוניסאי שלך יכל להביא את זה היום לשוכן. נכון, את רואה, אני פישלתי. אבל בגלל זה היה חשוב לעשות את האייטם הזה. אז בעצם ככה, וכולם ממש שמחים בשמחתו של כל מברך ומברכת, והאימא בנוסף... למה החג הזה לא מוכר פה במדינת ישראל? לצערנו, יש, עצם זה שזה נסגר בבתים, זה אחד. שתיים, קור ההיתוך שרצה להתיך אותנו למשהו מאוד מאוד ספציפי. אבל הנה, בשנים האחרונות, מיזם מלוז העברי בא ומאגד את כל המועדים שהבאנו איתנו מהתפוצות. בעיניי מנהג מקסים. זה מנהג נהדר. הנה, הראל סגל, ערב טוב לך. תודה רבה לך, חלית אביבי ברקת. אתה נוהג את הפשישה קודם כל. אני בחור רציני, אתה אמרת לי קודם לכן, בשעה מוקדמת, שאנחנו עושים יותר מדי שטויות, אז אני באתי... עכשיו הפוך על הפוך, הוא אמר לי בוא נעשה קטעים. רשת פנים, עצובה, רציני. למה אתה עצוב? ראש חודש ניסן. עניינית, כי אתה ביאסת אותי, הורדת לי, כי במקום, כל פעם אנחנו מדברים במרחק, מפה לתל אביב. וצחוקים. וצחוקים, באתי אליי, לא אומרים לי שלא טוב, הצחוקים, צריך להיות רציני. לא, בוא נעשה, בוא נדבר קצת בעניין. לא, אני רציני מאוד, אלינו גם לך, לאשכנזים יש חג. איזה חג? זה נקרא חג הבשושון. אנחנו אוכלים את השאריות של שבת ובוכים. זה כל יום ראשון. חג השאריות. למה בוכים? שאריות! כי לא זורקים, אתה יודע, זה לא... לא זורקים. אגב, נדמה לי שאתם מזכים מקפידים לאכול טרי, כמו עם ישראל במדבר. באמת, במדבר. זה מסורת אמיתית. במדבר אכלנו רק טרי. אבל מה טרי כל יום? היה מלא טרי, היה... אשכנזים במדבר לא אכלו טרי? האשכנזים במדבר אכלו רגל קרושה. היה במיוחד מהשמיים, נפל הרינג. טוב, איתמר שואל על מה התוכנית היום ומוסי. על מה אתם רוצים לדבר? יש לנו תוכנית. כן. עמוסה. למה אתה צוחק? שמעון, יש שם, אנחנו מבקר, לא, יש לנו דברים מעניינים, יש לנו, מקווה שתהיה מוכנה הכתבה עד אז, כתבה מאוד מעניינת על עסקת כלי השייט, אנחנו מוכיחים שם כמה, שמדובר בהחלט בסוג של עלילת דם, ומסמכים חדשים וכולי, תהיה אצלנו גלית דיסטל עד בריאן, מספר 10 ברשימת הליכוד, ניתה איתה, מה קורה בליכוד, איפה הקמפיין וכולי, מה עוד? אתה אופטימי, הראל? אני אף פעם לא אופטימי. אתה לא מכיר אותי? אתה תמיד פסימי. אתה לא זוכר שישבנו פה בערב שבו דונלד בן פרד הפסיד, ואתה ואינון פה חגגתם, ואני ישבתי בפרצוף הענייני והרציני שלי. רק אתה ניגנת איתי בגיטרה כמו ג'ימי הנדריקס. אבל אמרתי לכם, אסור ביום התשדיר הבחירות לא נביא גיטרה. לא מדברים. לא שמחים. ולא זכוכים. אוכלים אוכל ישן. עם אשכנזים עצובים. אוכלים אוכל של שבת ביום רביעי. עם לחם שהיה במקפיא ויש לו טעם של מים. כמו שכל אשכנזים עושים, לא? מה אתה צוחק? ביום השני של פסח ליהדות אשכנז יש את סעודת אסתר לזכר המשתה, והם מוסיפים מאכלים. לא גילו לי על זה. הראל, עשינו משדר בחירות בשוק, איך היה לך? לקראת המשדר המיוחד שאנחנו נעשה? אכלנו חמוצים.
מכרנו חמוצים. מכרנו חמוצים. אתה שם היללת, אם הייתם, אתם תראו במשדר מה הראל סגל עשה בשוק מחנה יהודה. מדובר, תנה לי את המצלמה, מדובר. קח מצלמה. עם כל הכבוד, אני, מה אני, קטונתי. אני, אתה יודע, כמו לצוק מים על רוברט דה נירו פה. מי השחקן? אתה השחקן. לימור סמיין דרש, הפרשנית, טלי. פלוסקוב. חברת כנסת. חלית הביזית. פסיסה. ואריה גדול. פשישון. פרסומות. אל תלכו לשום מקום, תוכנית עמוסה כמו שהראל אמר. להתראות לכם.